ניצחונות קטנים או הפסדים גדולים, זה מה שאמרתי אתמול לחיילים. אתמול עברתי הרצאה בהתנדבות בבית לחיילים בודדים, רובם קרביים ובאו מרקע של משפחות חרדיות שנידו אותם, וכשהזמין אותי חבר להרצות בפניהם, הוא אומר לי, על מה אתה יכול להרצות? אמרתי להם, אני רוצה לתת בהם קצת, להרביץ בהם קצת תורה של העצמה, ולימדתי אותם עיקרון אחד שהייתי רוצה לחלוק גם איתכם, כי האמת שהוא רלוונטי לכולם, ובמיוחד לנו המבוגרים שעם הזמן קצת מתקלקלים, כן, שמעתם נכון, קצת מתקלקלים, לא סתם תמיד אומרים שאנשים מתים בגיל 20 וקוברים אותם בגיל 80 לפחות את רוב האנשים, אבל לא אתכם, כי אתם הרעיות ואתם לומדים כל בוקר פה ביחד איתי, ובואו תבינו על מה אני מדבר, מה זה ניצחונות קטנים או הפסדים גדולים. למעשה החיים שלנו מחולקים להרבה מאוד מטרות ויעדים שאנחנו רוצים להשיג. אתן לכם דוגמה, נגיד אני החלטתי שאני רוצה לרדת במשקל וניצחון קטן בשבילי בהתחלה פשוט לקום לשעון. לקום כשהשעון מצלצל בשעה שאני לא רגיל, לקום בחמש וחצי לפנות בוקר. אחר כך הניצחון היה לקום מהמיטה ואשכרה להתלבש ולצאת להליכה, ואחר כך הניצחון היה בכלל להגיע לפארק שגשום, והניצחון היה להשלים הקפה אחת כשכואבות לי הרגליים ואני בקושי מסוגל ללכת, באותו זמן הייתי 132 קילו, ולזוז זה לא בדיוק היה הקטע שלי. חברים, ניצחונות קטנים זה אם אתם יודעים שהעסק שלכם חייב לעלות ואין לכם כסף לשיווק, להרים את הטלפון ולעשות שתי שיחות לאנשים שאתם לא מכירים, גם אם זה לא נוח לכם, והניצחון הקטן הזה יוליד עוד ניצחון קטן, ועוד ניצחון קטן לעוד ניצחון קטן יוביל לניצחון הגדול. הפסד גדול הוא בסופו של דבר כשאתה מוותר לעצמך, כשאתה לא עושה, כשאתה דוחה את השעון, כשאתה מרשה לעצמך לאחר לפגישה כי זה לא נורא, גם הם בטח יאחרו או זה רק זמן קצר. הפסדים קטנים זה שאתה בדיאטה ואתה אומר, נו, לא נורא, מחר אני אוכל פחות. זה הפסדים הקטנים. בסופו של דבר החיים שלנו מורכבים או מניצחונות קטנים או מהפסדים קטנים, וכל אחד מהם דוחף אותך בדיוק לאותו כיוון. שמעתם נכון, הרי כל ניצחון קטן ולו הקטן ביותר, כשאני בסופו של דבר מצליח לעשות הקפה שלמה של הפארק, אני מחר קם עם מוטיבציה הרבה יותר גדולה ואומר אני יכול, ומחר אני אעשה הקפה וקצת, יש לי איזה עיקופון קטן בפארק, אני עושה גם אותו, ולמחרת אני קם ואני אומר אני יכול יותר מזה, כי אם אתמול הצלחתי גם היום אני אצליח, וככה אני כל פעם דוחף את עצמי עוד ועוד, עד שהגעתי למצב שכל בוקר אני מתמיד בשבעה קילומטרים, ואז הגברתי את כמות הימים, ואם אפשר ללכת שישה ימים בשבוע, למה לא ללכת שבעה, ובשבעה החלפתי את המסלול, אבל ניצחון קטן ועוד ניצחון קטן מביא לניצחון גדול. בסופו של דבר, ההפסד הגדול הוא כשאתה מוותר לעצמך. כשאתה אומר, נפתח את הטריס, נראה לי גשם, עזוב אותך היום, זה לא יום טוב, או בזה שאתה אומר, אני אשאר שכיר עוד קצת זמן, כי אני עדיין לא בטוח שאני רוצה לצאת להיות עצמאי, או בזה אפילו שאתה מרשה לעצמך לא לשלם תשלום בזמן או לקחת עוד הלוואה. ניצחון זה לעמוד בכל תשלומי ההלוואות באותו חודש. ניצחון זה לגמור את ההלוואה. בשבילי אחד הניצחונות הגדולים היה בסוף לקנות את הקדילק הראשונה שלי בהעברה בנקאית במזומן, 500,000 שקל. זה היה בשבילי ניצחון גדול. האם זה כלכלי? האמת שהמנהל חשבונות שלי יגיד לכם שלא, אבל המוטיבציה שלי זה נתן המון המון, כי ברגע שקניתי את זה האמנתי בעצמי הרבה יותר. החיים שלכם בנויים מניצחונות קטנים וניצחונות גדולים. אני יכול להגיד לכם ששנים הייתי בהלוואות והניצחון שלי היה רק לראות איך אני ממלא דלק באוטו ומגיע ללקוח שלי, וכל פעם עליתי ועליתי ועליתי ועוד ניצחון הוביל לעוד ניצחון. אתם יכולים הכל. שמעתם מה אני אומר לכם? אתם יכולים לכל. אבל אם תוותרו על משהו אחד ולו קטן, אתם זורקים את הכל לפח, כי אתם בגדתם בעצמכם. אתם גרמתם לזה שאתם לא יכולים. אתם אמרתם לעצמכם שאתם לא מסוגלים והרשיתם את זה לעצמכם. רק אתם קובעים את הניצחונות ואת ההפסדים שלכם. זה מזכיר לי שמי שעוקב אחרי הרבה זמן, אז הוא עשה איתי ביחד, עשינו קורס כזה שנקרא 21 יום להרגלים מנצחים, ואתמול בערב אני מקבל מאחת המשתתפות, היא אומרת, אתה שומע, נרשמתי לפני חודשיים לקורס שלך 21 יום להרגלים מנצחים, אם יכולים לשלוח לי מחדש את הקורס, כי לא פתחתי אותו אף פעם, האמת שאני לא זוכרת בכלל אם קיבלתי אותו, וכמובן שזה סוג האנשים שברור שהם צריכים את הקורס הזה, אבל כנראה היא ויתרה לעצמה בדבר הפשוט ביותר, בזה שהיא נרשמה והיא לא עשתה את השיעור הראשון. לעשות את השיעור הראשון, לעשות את המטלה הראשונה, יוביל להצלחה בשנייה ובשלישית, ובסוף יוביל להרגל המנצח שאתה רוצה לאמץ. ככה זה בחיים. לכו לנצח בגדול, או שתפסידו בגדול. ככה זה בחיים. אני אוהב אתכם, שיהיה לנו שבוע נפלא, ואנחנו נתראה בשיעור של מחר, ואם עדיין לא הורדתם את האפליקציה שלנו, חפשו יוצא עסקים שני יהודים בחנות האפליקציות, או תסתכלו בקישור ששלחתי כבר. ביי ביי.